שהרב ליברוב המפיק, אנחנו צריכים כל הצלמים פה להיות. כולם בבקשה להפעיל מצלמות. כולם להפעיל מצלמות. כל התלמידים עם המחנכים מתיישבים. אנחנו מזמינים את מר אלישע גלבוע לשים את כתר התורה המיוחד על ספר התורה. מחנכים, בבקשה לעמוד מול הכיתות שלכם. מחנכים, כדי שהתלמידים יעמדו כבר עכשיו בשורה מולכם, ואנחנו נוציא כיתה כיתה בצורה מסודרת לקראת התהלוכה לכבוד ספר התורה. מחנכים, בבקשה לעמוד מול הכיתות שלכם. רב נמוס, הרב ג'ומאני, חבר'ה לפני הסיכום. מחנכים, אם אפשר לעמוד בקו כאן וכל התלמידים מולכם. הרב ג'ומאני, הרב מוזמן קצת יותר רחוק, איפה זה אתה? הרב ביטון, אם אפשר בקו כאן, שהם יעמדו בשורה אליכם לשם. הרב נבון, אם אפשר לכאן, שהם יעמדו בשורה. Come on.